אין לו את הזמן להסביר, ואולי יאיר את עינינו יותר בעבודה יותר מסודרת בהמשך. אני רוצה לחזור קצת, יש בסוף, יש רמב״ם יד פשוטה שעשה כדרכו עבודה נהדרת בהשוואה שבין סוגיית הגמרא לרמב״ם, ותסתכלו בעמוד שין יוד ח', כן, ביד, יש בסוף העתק של הרמב״ם יד פשוטה. אגב, זה נמצא בתיקיית, תכתוב לצרף אותך כמנוי לדרופבוקס, יש תיקייה של ניצוצות, אז יש שם כל המקורות שלנו. אז נסתכל ברמב״ם בהלכה זין, לא יישא אדם עקרה וזקנה ואילונית וקטנה שאינה ראויה לילד, אלא אם כן קיים מצוות פריה וריבה, או שהייתה לו אישה אחרת לפרוט וירבות ממנה. אז מה המסקנה שהסקנו מן ההלכה הזאת? שיש מצוות פריה וריבה, ואיך האדם מקיים אותה? אז אמרנו, גם הרמב״ם כותב את זה בתחילת הלכות אישות, לישא אישה לפרוט ולרבות ממנה. אז מה, איך אדם מקיים את המצווה? כאשר הוא נושא אישה שהיא מסוגלת ללדת. זאת מצוות עשה מן התורה. ועכשיו מצוות העשה מן התורה מחייבת. עכשיו אני אכנס לציר, לכיוון שדוד הציע, היא מחייבת גם בהיבט האישי וגם בהיבט הציבורי. זאת אומרת, אני לא יודע אם זה בהיבט הבין אישי, זאת שאלה מאוד מעניינת שדוד ידבר עליה. אבל בתפיסה שאני הצגתי כשדיברנו על הציר האישי, הציר הציבורי והציר הבין אישי, אז הציר האישי כולל את המשפחה. אז עכשיו ככה, אז אני מדבר כרגע מה חובתו של האדם בעולמו. זה לא לקחת את רותי או את רבקה או את עסקה או משהו כזה, אלא לקחת אישה, לקחת אישה כלשהי. אז בשבילו האישה זה מין, אתה יודע, דבר לא מוגדר. אדם חייב בציר האישי שלו לקחת אישה. לכן זה לא דבר בין אישי, זה לא כמו הדברים שבין אדם לחברו, אלא הוא חייב לקחת אישה, לפרוט ולרבות ממנה. איך יקראו לזה בבריסק? האישה היא חפצה ולא גברה, כן? בהיבט הזה של המצווה של פריה וריביה, במצווה הספציפית הזאת. ואמרתי לכם, רב יהודה זוכר את זה כשלמדנו יבמות, אפשר להוכיח את זה בפירוש מסוגיות עריות, ששם שבאיסורי עריות האישה היא חפצה ולא גברה, ואם ניקח את איסורי עריות כענף של מצוות פריה ורביה, כלומר, פריה ורביה כן, עריות לא, אז זה מאוד מאוד מקווה. אנחנו אומרים את זה בברכת הקידושין, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות. אז מי נשאר לנו לקחת? אז זהו, אז אנחנו עכשיו, יש מעגל של נשים שנותרו לקחת, ואלה הנשים שאנחנו מקדשים. אז ממש גם בברכה הזאת רואים שהתפיסה היא שהעריות הן קשורות לפריה ורביה. אבל לא, זה כן ענייננו, אבל בואו נמשיך הלאה. נשא אישה ושהה עמה 10 שנים ולא ילדה, הרי זה יוציא וייתן כתובה, או יישא אישה ראויה לילד. אז עכשיו, הרב רבינוביץ', עדיין לא, אני לא רוצה, לא רוצה לגמרי, אני רוצה ללמוד את הרמב״ם בלי מה שאמרנו פעם שעברה. נשא אישה ונשא עם 10 שנים ולא ילדה, הרי זה יוציא וייתן כתובה. טוב, עכשיו יש פה שאלה שהיא, שאלה איך אנחנו עומדים רמב״ם בכלל. זאת אומרת, הרמב״ם כותב יוציא וייתן כתובה. אז עכשיו יש לנו כאן שאלה, מדוע הוא חייב לתת כתובה? הרי האדם שנותן כתובה בדרך כלל, רוב הפעמים שאדם נותן כתובה, זה כאשר הוא מגרש את האישה מרצונו. כי מה מטרת הכתובה? שלא תהיה האישה קלה בעיניו להוציאה. עכשיו, השאלה, מדוע הוא פה נותן כתובה? הרי הוא חייב לגרש אותה. כן, מה הכתובה בעצם? זה שלא תגרש. כן, האדם יעדיף לא לגרש כדי לא לשלם את הכתובה. עכשיו, מה אומרים לו פה? אתה חייב לגרש ותיתן כתובה. זה דבר די מיוחד, זאת אומרת, זה מצב שצריך הסבר. עכשיו, אם הסיבה שהוא צריך לגרש בגלל האישה, אז אין סיבה שהוא ייתן כתובה. ואז, תסתכלו, הרב רבינוביץ' מביא שם את הגמרא, וכתוב, נשא אישה ושהה עמה 10 שנים ולא ילדה,
יוציא ויתן כתובה, שמה לא זכה להיבנות ממנה. אתם רואים את את הברייתא? הוא מביא את הברייתא, גמרא שם ס"ד עמוד א' עמוד ב', בעמוד ש"ט, וכתוב שם להלן, את רואה את זה אליסה? כן, אבל הנקודה היא ככה, אם זה מחמת... מניעת הכתובה היא רק כאשר זה מחמת. לא, זה לא מה שכתוב בגמרא, בוא, אני אסביר. לא, ההלכה באה ברמה שברור שזה לא... אני, לא, רגע, רגע, אז בואו נלך לאט לאט. מה הבעיה שלנו? הבעיה שלנו שאם, מה הספק, שמה הוא עקר או שמה היא עקרה? עכשיו, אם הוא עקר, אין לו סיבה לגרש. הוא יכול לחיות איתה, למה לגרש אותה? אלא מה? רק שהיא עקרה. זאת אומרת, כל הסיבה לגרש זה על הצד שהיא עקרה. על הצד שהיא עקרה לא מגיע לכתובה. כלומר, הוא יבוא לבית דין וישאל אותם, רבותי הדיינים, אתם באים אליי ומאיימים אליי במלכות אם אני לא אגרש את אשתי. למה אתם רוצים שאני אגרש את אשתי? אז אומרים, מכיוון שהיא לא ילדה, ואולי היא עקרה. אז בסדר, אז לא אתם כתובה. רגע, אבל אתם כתובה כי אולי אתה עקר. אם אני עקר, אני לא מגרש. אתם לא יכולים לבוא אליי בשני צדדים. גם לומר שאולי אני עקר ולכן אני צריך לגרש, וגם שאני אגרש. למה שאגרש? לצורך זה יש הלכה אחרת. תסתכלו בהלכה י' בשין כף ב', עמוד שין כף ב', זה הלכה י'. האישה שבאה לתבוע בעלה לגרשה אחר 10 שנים מפני שלא ילדה, והיא אומרת שאינו יורה כחץ, שומעים לה. אף על פי שאינה מצווה על פריה וריביה, צריכה היא לבנים לזקנותה, וחופים אותו להוציא, וייתן עיקר כתובה בלבד, שלא כתב לה תוספת על מנת שתצא לרצונה ויתול. ההלכה שכתובה כאן היא אישה שהיא רוצה לצאת כי היא רוצה ילדים. אם היא רוצה ילדים, אז מה היא טוענת? שבעלה עקר. אז ראשית, דבר ראשון, היא נאמנת על זה שבעלה עקר. זה כבר לא במישור הפרטי, לכן אני אומר, זה כבר במישור שבין אדם לחברו. כלומר, כאשר אתה מדבר על סכסוך שיש בין האיש ובין האיש על ממונות, זה בין אדם לחברו. זה הולך לפי כללי טוען ונטען. מה הרעיון? אתם יודעים, ברמב"ם יש הלכות טוען ונטען, בשולחן ערוך יש הלכות טוען ונטען. כשאחד תובע כסף מהשני, אז מה הם הכללים? מה הכלל הכי פשוט? המוצאים מחברו עליו הראייה. עכשיו, האישה תובעת כתובה, אז היא צריכה להוכיח שהתביעה שלה מבוססת. אבל יש בהלכות טוען ונטען שורה שלמה, אם היינו אומרים שכל טוען ונטען זה המוצאים מחברו עליו הראייה, היה הלכה אחת בהלכות טוען ונטען, לא היה מה ללמוד. הנקודה היא שכל הלכות טוען ונטען זה חריגים לכלל הזה. זאת אומרת שיש טענות שאדם נאמן עליהן. והשאלה מדוע אדם נאמן? יש כל מיני אפשרויות, כל מיני הסברים, יהיה כנס לרמב״ם יום שני בעוד, מה זה, שבועיים, שלוש, שבועיים וחצי, ואני אדבר על המוצאים מחברו עליו הראייה, מהו הציר שעליו סובב הדין הזה. אבל פה למשל כתוב שהאישה נאמנת לומר על בעלה שהוא עקר. בסדר, הבעל עקר ולכן הבעל צריך לגרש את אשתו. עכשיו, הוא גם צריך לתת לה כתובה. מדוע לתת כתובה? כי מה שורש הגירושין? הוא. אז כופים אותו לגרש והוא צריך לתת כתובה. עכשיו, אבל כתוב שתוספת הוא לא נותן. למה תוספת הוא לא נותן? מכיוון שיש כאן מין רעיון של, זה סוג של בקח טעות. זאת אומרת, אני כתבתי לך תוספת להראות שאני אוהב אותך. כן, זה התוספת. זאת אומרת אפשר לומר שהתוספת היא מין דבר כזה שאני אומר, אני כל כך בטוח שאני לא אגרש אותך, אך עד כדי כך שאני אומר, נותן לך תוספת כתובה. כלומר, המחיר של הפירוד שלנו הוא יהיה מחיר מאוד מאוד גבוה. המחיר הקצוב לפירוד זה 200 זוז לבטולה, זאת הכתובה הבסיסית. המחיר שאני קוצב לעצמי לפירוד מן האישה, זאת מחיר גבוה. מדוע? כי אני בטוח שאנחנו נהיה ביחד ושלא ניפרד. אז כדי
זה כמו שיש הלכה שאדם משביע את יצרו. מה פירוש? אדם נשבע שהוא לא יעשה איזה דבר מסוים שהוא לא רוצה, אדם צריך להיכנס לדיאטה. והוא לא בטוח שיש לו את הכוחות הנפשיים לעמוד בזה. אז מה הוא עושה? נשבע. נשבע שהוא לא, אני יודע מה, שהוא לא יאכל עוגות. עכשיו, הדבר הזה הוא נשבע כי הוא באמת לא רוצה לאכול עוגות. רק הוא חושב שאולי הוא ייקשל באכילת עוגה. אז הוא נשבע שלא יאכל עוגה. הוא אוהב את אשתו ולא רוצה להיפרד. ואני אומר, אני מראה כמה שאני רוצה את אשתי, להיות לכל חיי עם אשתי, אבל אולי אני אכעס יום אחד ואסתכסך איתה ואתן לה גט. מה הבלם שאני בונה? זה תוספת כתובה. חיים מיליון שקלים. עכשיו, הנקודה היא, אבל אם האישה יוזמת את הגירושין, לא על דעת זה הוא כתב את התוספת, ואז להפך. אז הבעל יאמר לי, אשתי, אני מאוד אוהב אותך, את רוצה להתגרש? בבקשה. אבל התוספת נועדה לבלום את הגירושין. למה הכתובה לא נכתבה על דעת זה? או, אז הכתובה יש לה עוד פנים, התוספת זה רק זה. הכתובה יש עוד פנים. הכתובה כנראה יש לה דברים נוספים. זה חז"ל אמרו שכאשר אדם מוציא את אשתו, אז יש לה, אז הוא לא יכול להוציא את הריקם. מה? פיתוח לאישה. תגיד, בסדר. כי היא עובדה שיש לה, אפשר לקרוא לזה פור על בעלה. פיתוח לאישה, אבל רק בהנחה שבאמת הטענה שצריכה להיים בזקנותה, היא טענה שמירה. זה לגירושי. כן. זה לגירושי. אחרת לא תוכל לקבל כתובה. אחרת גם לא תוכל להתגרש. טוב, וואה, אווירה מתרגעת היפה. אז עכשיו, הרעיון הזה הוא כתוב שם. עכשיו אנחנו נחזור אחורה להלכה שראינו, ושם אנחנו רואים שזה לא כך, מכיוון שבהלכה שבעמוד שי"ט, אז כתוב הרי זה יוציא וייתן כתובה, ושם לא, שם, זה מצב של חוסר בירור. זאת אומרת, לא ברור שהוא עקר, אז באמת, כמו שאמרתי, ממה נפשך? הוא יגיד לבית דין, מה אתם חושבים? שאשתי עקרה, ולכן אתם חושבים להגרש, אז אני פטור מכתובה. אז השאלה הזאת, הרב רבינוביץ' מביא פה, מעתיק פה, באמת, זה עבודה מאוד יפה. זה תמיד, כשלומדים רמב״ם, זאת הדרך הנכונה לעשות. לקחת את הגמרא, לחתוך אותה, ולנסות לראות את המקורות של הרמב״ם מתוך החתיכות. מה אנחנו מפסידים? את הסוגיה. את המהלך המקורי של הגמרא, וצריכים לחזור ולראות אותו. מה אנחנו מרוויחים? מבודדים את הדברים מתוך הסוגיה ויכולים לראות אותם בפני עצמם. אז בואו תראו. לא, אנחנו כרגע מגלים את מה שהוא אמר. את מה שהוא רצה להסתיר זה נראה אחר כך. עכשיו כתוב כך. תנו רבנן, נשא אישה ושעה עם 10 שנים. אז תסתכלו, אתם רואים את הברייתא? בעמוד שי"ט, כן. יוציא וייתן כתובה, שמא לא זכה להיבנות ממנה. הנה, מצאנו פתרון. הוא לא עקר והיא לא עקרה. לא ממנו ולא ממנה. זה הפתרון היחיד. אחרת ההלכה לא מובנת. איך אני יודע שאחרת ההלכה לא מובנת? מכיוון שזה בדיוק מה שהברייתא אומרת. יוציא וייתן כתובה, שמא לא זכה להיבנות ממנה. אז לא שהוא עקר ולא שהיא עקרה, אלא... בעיה. וזה מה שאומרת הגמרא בהמשך, והי שמא לא זכה להיבנות מנה, ודילמאי דלא זכיה. אולי היא זאת שלא זכתה? עונה הגמרא, אי כבד לא מפקדה, פירייה וריבייה, לא מאנשה. שאלה, האם הרמב״ם סובר כך? זאת אומרת, האם באמת הסיבה שהרמב״ם נותן להלכה הזאת, היא הסיבה שהגמרא נותנת. ראינו בהמשך, בדיוק. צודק דוד, דיברנו על זה. הסיבה הזאת מופיעה בהמשך בהקשר של הפלות, אבל לא כאן. אז עכשיו בואו נראה את פירוש המשנה. עוד טובה גדולה עשה הרב רבינוביץ' שהביא את פירוש המשניות הנוגע לענייננו. כתוב, אז מעל זה כתוב גורמי מניעת הלידה רבים וידועים אצל הרופאים, ויש שהגורם לכך מהאיש בלבד, או מהאישה בלבד, או משניהם יחד.
עכשיו כתוב, וטעם 10 שנים, מקץ 10 שנים בשבט אברהם בארץ כנען, ואחר כך נתעמת לשרה שהיא הכרה ונתנה לו הגר. אז מה קורה אחרי 10 שנים? זה כמו חזוקה כזאת, זאת אומרת, האישה יודעת שאם עד עכשיו היא לא ילדה, היא יותר לא תלד. וצריך שיהיה כל 10 השנים מתמיד לשמש כפי שהוא רגיל. לפיכך ימי מחלתם או היעדר אחד מהם בחמת מסע, אינם נמנים מכלל 10 שנים, אם היה דבר כך, אינו מותר לו לשהות עמה, ויוציא וייתן כתובה. אם אמרה שהסיבה ממנו שהוא אינו יורה כחץ ואינו נפטר מכתובתה, אלא אם תודה שהוא יורה כחץ, ולפיכך יש להחרים חרם סתם, בשם מי שיודעת שהוא יורה כחץ ולא תודה בכך. האמת היא שתמיד קשה לדעת אם הרמב״ם ביד החזקה למד כמו בפירוש המשניות. זה אין לנו דרך לדעת. פירוש המשניות הוא כתב בערך 40 שנה לפני שהוא כתב את היד החזקה, ואנשים משנים את דעתם במהלך השנים. אבל מה הבעיה? הבעיה היא שגם בפירוש המשניות יש בעיה. הרמב״ם מתחיל התחלה מאוד מבטיחה, מאוד מבטיחה מבחינת פתרונות לכל מיני בעיות. למה אישה לא, למה אין לאנשים ילדים? או בגללו, או בגללה, או בגלל שניהם ביחד, וכרגע הוא לא מדבר על זכה להיבנות ממנה, הוא מדבר אפילו יותר בהיבט הפשוט, הרציונלי, המדעי, הרגיל. זאת אומרת, אז יש איש שהוא יהיה יכול ללדת עם אישה אחרת, יש אישה שהיא תלד עם איש אחר, אבל שניהם יחד לא יולידו. וגם רופאים יגידו את הדבר הזה, כן? זה מה שהוא כותב. עכשיו הוא ממשיך ואומר, אם היה הדבר כך, אינו מותר לו לשהות עמה, ויוציא וייתן כתובה אם אמרה שהסיבה ממנו. ובאמת כך כותב הרמב״ם בהמשך. אבל מה הבעיה כאן? ואם היא לא אמרה שהסיבה ממנו? עדיין מה יכול להיות? שמה הסיבה? משניהם. או שהסיבה משניהם. אז למה הרמב״ם כותב את זה? הרמב״ם עושה סיבוך מכיוון שלא במשנה ולא בברייתא כתוב שהיא אומרת שהסיבה ממנו. הסכסוך עם הסיבה ממנו או הסיבה ממנה זה בהמשך הסוגיה. אבל המשנה והברייתא לא אומרים שהיא אומרת שהסיבה ממנו. יש לכם דרך אלמינציה, אנחנו מנטלים את העניין של ימים מסע ו10 שנים בחוצה. לא, אז אם ככה אני לא קראתי את זה ואולי בדיקציה הנכונה. לא, וצריך שכל 10 שנים ישמש כפי שהוא רגיל. נכון. זאת אומרת, אנחנו מנטרלים ולפיכך ימי מחלתם או יותר אחד לא, גמרנו. נקודה. עכשיו, אם היה הדבר כך, שמה? שאין לנו שום סיבה חיצונית לקלוט את שניהם. או. זה לא מותר לו לשנות כמעט. זאת אומרת, זה הדרך השנידה. יפה, אבל הלאה. אנחנו שוללים את האפשרות שזה משניהם. הלאה. שזה משניהם? לא משניהם, שזה משהו חיצוני. הלאה. שלא זכה. הלאה. לא! שזה משהו חיצוני שיבוא על תיקונו. שיכול לבוא על תיקונו. הוא נסע לשנתיים בסדר, שישב בבית. מה? זה לפני הרזכה. הלאה, עכשיו תמשיך הרב יהודה. ויוציא וייתן כתובה, היא אומרה שהסיבה ממנו שהוא אינו יורד החץ. זהו, מה פתאום? אבל יש המשך. ומה המשך? כתובה אלה, אם תודה, שהוא יורד החץ. וזה המקרה היחיד שהוא נפטר. אז זה בא, זה קצת מפחית מהמשפט. אז כל העסק הזה לא הולך. אז סתם מה שכתוב פה לא... זה העיקר. זה היתרח של האחרים, מי שתגיד סתם. לא הבנתי. העיקר זה שהיא צריכה לקבל כתובה, האופציה היחידה שלא תקבל כתובה זה רק אם היא אומרת שהוא לדעתי מה שאומר הרמב״ם שהוא יורה כחץ שואלים אותה, גבירתי הוא משמש כדרך כל הארץ או לא? אין, לא יודע, אין, בית הדין צריך לשאול אותה, אין דבר כזה לא לשאול אותה. כשבאים בית דין באים אליהם ואומרים אין לכם ילדים, אז שואלים אותה, הוא משמש אותך כדרך כל הארץ או לא? אז אחת מהשתיים, היא אומרת או כן או לא. אם היא אומרת שכן, אז אין לה כתובה. אם היא אומרת שלא... שואלים על עצם העניין, את הדברים הקודמים. לא, אבל גם יורה כחץ. אני אומר שהאישה יודעת אם הוא יורה כחץ או לא. אני לא יודע מה פירוש הדבר הזה בכלל, אבל בוא נניח שאנחנו יודעים... אז זה הרי דבר שיודעים, זה לא שהרופאים יודעים, זה דבר שהוא תופעה שהאישה יודעת. אז שואלים אותה, הוא יורק החץ או לא יורק החץ? זה חלק מהנועל שם. אני חושב, אם לא ככה סתם הרמב״ם סותר את עצמו, אתה צודק. אם לא נגיד שזה חלק מהנועל, אז יש פה סתירה פנימית. כי כתוב שאם היא אומרת, היא צריכה לומר שהוא לא יורק החץ,
ואם היא מודה, אז... ומה כשהיא לא אומרת ולא מודה? אז התשובה היא, או כך, או כך. אבל הנקודה שאני שואל את עצמי, גם בפירוש המשניות, לא מובא הדבר שהוא לא זכה להיבנות ממנה שכתוב בגמרא. זה לא מובא בפירוש המשנה. עכשיו, דבר נוסף, מה אם היא אומרת שהוא יורק יחץ? הוא באמת יורק יחץ. אני אסביר לכם למה הרמב״ם כתב את זה. אם הוא יורק יחץ והוא לא עקר, ברור שהוא לא עקר, אז מה ההלכה? היא אומרת, הוא יורק יחץ. אז מה ההלכה? כותב הרמב״ם? מה? כתוב פה. הוא פטור מכתובה. יורק יחץ הוא פטור מכתובה. עכשיו, כשאתה אומר שיורק יחץ פטור מכתובה, אז מה אתה אמרת? מה אם אולי הוא יורק יחץ והיא יכולה ללדת, אבל שניהם יחד לא יכולים ללדת? למה אם הוא יורק יחץ הוא לא ייתן כתובה? הרי אולי, אולי סיבה משותפת, בדיוק. גם יכול להיות שהוא יורק יחץ והוא עקר. לא. כתוב בהמשך שלא יכול להיות. אם הוא יורק יחץ הוא לא עקר. זה ההמשך. טוב, לטענתו, אבל... לא לטענתו, לדעת הרמב״ם. לוקחים את זה כנתון. לדעת הרמב״ם זה הנתון, שאם הוא יורק יחץ הוא לא עקר. אז, אבל הרמב״ם כתב כבר שהרופאים יודעים שאו שהוא עקר, או שהיא עקרה, או שהם לא יכולים בשניהם להביא ילד לעולם. אז עכשיו השאלה היא זאת, הוא יורק יחץ, והיא אולי בת בנים, אז לפי דעת הרמב״ם היא מפסידה את כתובתה, למה? לדעתי הרמב״ם פה אמר, ככה אני פה מפרש את זה, שהרמב״ם אמר, אני לא מסכים עם מה שכתוב בגמרא. כי מה שכתוב בגמרא זה נימוק מיסטי. מה שכתוב בגמרא, שמא לא זכה להיבנות ממנה. אומרת הגמרא, ואולי היא לא זכתה להיבנות ממנו. ואז מה יהיה? זה יהיה ממון המוטל בספק, ומה יהיה הדין? שהמוציא מחברו עליו הראייה. אז מה אומרת הגמרא? הוא מצווה על פריה וריביה, והיא לא מצווה על פריה וריביה, ולכן המזל של מי גורם שאין לו ילד, מזלו של הבעל. אז מה זה השניהם יחד שכותב רמב"ם במשפט הראשון? יש אגרון לקח מאיש מי ואדום, יש אבי ואדום משניהם יחד. אז מה זה שניהם יחד? סיבה רפואית, לא סיבה מיסטית. ואיך הוא נכנסת בשיקולים בהמשך למי להביא את הכסף? כי השיקולים בהמשך זה רק הסיבה שזה או הוא או היא. איפה נכנסת בשביל שניהם? לא, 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 לא. אם באמת הרופאים היו יכולים להגיד ששניהם יחד הם לא יכולים להביא ילד לעולם, הרופאים אומרים, הגבר פורה והאישה פוריה. אבל בוא נניח שהרופאים של פעם, שגלנוס היה יכול להגיד, שניהם יחד לא יכולים להביא ילד. למה? כי לא יש תגבורת המרה מרה הלבנה, ולא יש תגבורת המרה הצהובה, ולכן הם לא יכולים להביא ילד. זה לא הולך יחד, המרה הלבנה והמרה הצהובה לא מביאים ילד. אז עכשיו, מה היה ההלכה? היא תפסיד את כתובתה. כי אמרתי, כי מאלצים אותו לגרש, וכאשר מאלצים אותו לגרש, זה לא ברור שיש לה כתובה. זה כתוב בפירוש, תסתכל. כי אם הוא יורק יחץ, מה כתוב ברמב״ם? כן, נכון, אבל כתוב ואינו נפטר מכתובה, אלא אם תודה שהוא יורק יחץ. נכון, היא תודה שהוא יורק יחץ, אין ספק שהוא יורק יחץ. כן, היא הודתה שהוא יורק יחץ. היא הודתה שהוא יורק יחץ. אבל שניהם יחד לא יכולים להביא ילד. אז... למרות שאת זה אפשר לבדוק, הוא יכול לסודן עם אישה נוספת. נכון, אבל... לאמץ את העובדה שבאמת... לא משנה, בוא נניח שגלנוס אומר את זה בבדיקה בלי אישה נוספת. אז עכשיו, אז הוא ייקח אישה אחרת אם תגבור את המראה הלבנה גם כן, ואז הם יכולים להביא ילד לעולם. הנקודה היא שהרעיון העיקרי שיש ברמב״ם, שגם אם זאת סיבה משותפת, אז זה לא נותן לה כתובה. זה הרעיון. למה? הגמרא אמרה שהוא לא זכה להיבנות ממנה כסיבה מיסטית. ואז כסיבה מיסטית אני אומר שיש כללים מיסטיים, הכללים של מצוות. הכללים של מי שמצווה על פריה וריביה, מי נענש מן השמיים. אבל אם זאת סיבה טבעית, אז מי סובל מהסיבה הטבעית שאין להם ילדים? אבל
זה עומד באמצע, לא יודע. מה עושה כשאני לא יודע? לא חלטו. זה לפי דעתי הדבר. השאלה שלי היא, האם ביד החזקה הרמב״ם סבר אותו דבר? האם הרמב״ם סבר ביד החזקה גם כן שמה דוד, שיש מצב שהוא יכול להוליד והיא יכולה להוליד וביחד היא אפשר מסיבה טבעית? אוקיי, אז בואו נהפוך את ההלכה בהמשך בשין כף בית. סליחה, שין כף א'. שהת, כן, מה הבעיה ריקרדו? הוא לא משוכנע שיורק החץ זה דפיניטיבי. כך כתוב הלכה חטא. לפי הרמב״ם, שאני לא משוכנע שזה דפיניטיבי. כך הלכה חטא, זאת הלכה חטא. שהת 10 שנים ולא ילדה, והרי הוא יורה, והיה הוא יורה שכבת זרע כחץ, חזקת החולי ממנה, ותצא שלא בכתובה, זה כתוב בפירוש. לא, זה כתוב שחזקת החולי ממנה, זה לא כתוב שבוודאי יכול... אין ודאי, ודאי הוא ודאי שאני לא מדבר עליו. אנחנו מדברים על ודאי משפטי, לא על ודאי מדעי. הנקודה היא מה אני לוקח לדיון מבחינה משפטית לגבי דיני ממונות. כרגע אתה צודק שיכול להיות שאין ודאות, אני מסכים. כי יכול להיות שהגבר לא עקר והאישה לא עקרה ואין שום סיבה רפואית אחרת, ולמרות זה אין להם ילדים. ויכול להיות שהגבר עקר גם. מה שיכול להיות שהוא אומר זה, רוב הסיבות או יותר סיבות... זה לא משנה לי, זה לא חשוב, ממש לא חשוב. הדבר העיקרי שכן חשוב זה שהוא אומר שמה שאנחנו מחזיקים זה שהיא יכולה, הוא אפילו לא כותב שהוא יורה שכבת זרע כחץ, יש חזקה שהוא לא עקר. הוא לא כותב את זה כי זה פשוט, זה ודאי שהוא לא עקר. הנקודה היא, אבל גם אם הוא לא עקר, אולי היא לא עקרה גם כן. התשובה היא חזקת החולי ממנה. כן, רב יהודה, מה אתה מחפש לנו שם? מה יש בשלוש נקודות בפרק של הרב דוד? זה ההמשך של המשנה. לא, יש כאן איזשהו דילוק. מה מכיל הדבר השנייה? יש לי את זה פה, אין לי פה פירוש המשניות. זה. מה הוא כותב? כן. שמה? הוא מביא את זה בהמשך. טוב, בסדר רבותיי, אז מה הבעיה שלנו? בפירוש המשנה הוא כותב שיכול להיות שיש סיבה משותפת, ביד החזקה הוא מתעלם מזה. עכשיו אני מדבר רק לגבי דיני כתובה כרגע. לגבי דיני כתובה, אז כמו שאמרתי, כתוב שאם הוא יורה כחץ, אז כתוב שחזקת החולי, חזקת החולי ממנה. למה הוא אומר חזקת החולי ממנה? אז ריקרדו אומר שייתכן שהוא עקר, אני לא חושב, אלא הפירוש, אולי זאת הסיבה השלישית שעליה, שהרמב"ם כותב אותה בפירוש המשניות, זאת אומרת, אני לא מתחשב בזה. בסיבה השלישית אני לא מתחשב. ותצא שלא בכתובה. עכשיו כתוב בהמשך, ואם אינו יורה כחץ, חזקת החולי... אבל בין עיניים אמרת, באמת לא משנה, כי ברגע שהיא לא יכולה לטעון שסיבת החולי ממנו, אז המאור נשאר אצלו. ולא אומרים כמו שכתוב בגמרא, שהוא נענש. ברור. כן. אוקיי. בין עיניים אמרת, אין שלוש אפשרות, יש שתי אפשרות. ברור, בסדר, מסכים.
עכשיו, השאלה הגדולה שיש פה היא מה שכתוב בהלכה י' שזה בסימן של כ"ו. אבל קודם כל נסתכל, לפני כן, בהלכה י' י' ב'. זה בעמוד שכ"ד. י' י' ב', הלך בסחורה בתוך 10 שנים, או שהיה חולה, או שהייתה היא חולה, אין עולה להם אותו זמן מן המניין. טוב, זה דבר אחד. הלכה הבאה, היפילה מונה מיום שהיפילה. היפילה וחזרה והיפילה 3 פעמים, הוחזקה לנפלים, ושמה לא זכה להיבנות ממנה, ויוציא וייתן כתובה. אז פה ההקשר היחיד לרעיון המיסטי, שמה לא זכה להיבנות ממנה, איפה הוא מופיע? רק בהקשר של הפלה. אף על פי שאיפה הוא מופיע בגמרא, בברייתא, בגמרא? בהיריון. הלאה. עכשיו, אנחנו עוברים עכשיו להלכה י' בעמוד שכ"ו. ניסית לאחד ושהת 10 שנים ולא ילדה, והוציאה מותרת להינשא לשני, והשאלה שאנחנו שאלנו, איך היא מותרת להינשא לשני? זאת הייתה השאלה ששאלנו. הרי ממה נפשך? אם בעלה עקר, לא צריך לגרש אותה. למה הוא מגרש אותה? כי היא עקרה. כי היא עקרה. למה הוא נותן לה כתובה? אם היא עקרה, למה הוא נותן לה כתובה? זאת הנחת העבודה, שאלה מעניינת. אז הגמרא ענתה שהוא לא זכה להיבנות ממנה, אבל הרמב״ם לא מביא את הדבר הזה, הוא הביא את זה רק בהקשר של הפלה. עכשיו, אז קודם כל יש לנו שאלה ראשונה, למה לא קיבלנו תשובה על השאלה, מדוע הוא גם חייב לגרש אותה מתוך הנחה שהיא הכרה וגם לתת לה כתובה. זאת שאלה אחת. שאלה שנייה, מדוע היא מותרת להינשא לשני, הרי היא הכרה. מה אתה אומר? היא ספק הכרה. אז מה אנחנו שאלנו? אם בגלל שהיא ספק הכרה הוא צריך לגרש אותה, קל וחומר שאסור למישהו להתחתן איתה, מכיוון שאם ספק הכרה הוא כל כך חזק שצריך לגרש, אז ברור שאסור להתחתן. טוב, דוד התחיל, אתה רוצה אחד כזה בשבילך? בבקשה, הפתרון של הגמרא שלא זכה להיבנות פותר את הבעיה האחרונה. את הכל זה פותר, נכון, כך אומר רש"י. כיוון שברגע שזה הוא לא זכה, אבל אמת, זה רש"י כותב. אז רש"י כותב בהתחלה תינשא לאחר, אז כותב רש"י, מדוע היא תינשא לאחר? שמא לא זכה להיבנות ממנה. סימן שהיה קשה לרש"י. היה קשה לרש"י איך תינשא לאחר, אז על זה עונה רש"י, שהוא לא זכה להיבנות. נכון, אתה צודק. רש"י כבר במשנה אומר את זה, כי השאלה היא כל כך פשוטה, איך היא תינשא לאחר. אבל מה אנחנו רואים מהרמב״ם? שהשאלה הזאת לא עומדת דיון בכלל. דוד! מה? חייב ללכת. אוקיי, אז אני אגיד, דוד... מה? אז דוד העיר את עיניי לרעיון שאולי צריך לבחון את זה ברעיון של 3 הצירים שדיברנו עליהם, הציר האישי והציר שבין אדם לחברו והציר הציבורי. נתחיל קודם כל בציר הציבורי. הציר הציבורי, אם אתם זוכרים מהו, בהקשר שלנו כמובן, לא מדברים על הציר הציבורי מלכות וצדקה וכן הלאה, אבל בציר הציבורי, איך הוא בא לידי ביטוי בהקשר שלנו? מה אתם חושבים? הציר הציבורי, איפה הציבור שייך לכל הסיפור? זה חשוב ל... אתה צודק, אבל איפה זה בא לידי ביטוי? בית דין, תמיד כשאתם שומעים בית דין זה הציבור. זה הרעיון הכללי. ציבור זה בית דין ובית דין זה הציבור. זה היינו הך, זה כמעט שאלה בהלכות גירות, למשל, כאשר יש בית דין, האם בית דין זה הציבור או בית דין מייצג את הציבור. אבל זאת אומרת, אם אני אומר שבית דין זה הציבור, אז אפשר אפילו לומר, כמו שרב גורן כותב, שיש מנדט לבית דין לקבל החלטות שעכשיו הדרישות לגירות הן אחרות. אבל הנקודה היא שבית דין והציבור הם ביחסים מאוד מאוד קרובים. אז או שבית דין הוא מכשיר בידי הציבור,
הציבור מקים בית דין כדי למלא את התפקידים המוטלים עליו, או שזה בעצמו נציגות של הציבור. עכשיו, איפה אנחנו רואים פה אם כן את בית הדין? איפה בית הדין מתערב בכל הסיפור הזה? מה? נו, אז תגידו אתם. אז מה אומר בית דין? תגרש אותם. ואם הוא לא רוצה, כופים אותו. יפה. כופים אותו לגרש, זה דבר שבית הדין עושה. עכשיו, חבל שדניאל לא פה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה כזאת. כשאני אומר שלאדם יש חובה אישית, שהיא לא נוגעת לשום אדם אחר, נניח לשמור שבת בתוך הבית שלו, הוא תמיד נוהג לעשן סיגריה בשבת בסתר כשאף אחד לא רואה. הוא לא מפריע לציבור, הוא לא עושה הפגנות, הוא להפך יושב בשקט, לא רוצה לפגוע ברגשות של אף אחד, אז הוא יושב בסתר ומעשן סיגריה. האם יש אחריות לבית דין למנוע אותו מזה? הוא סוגר את התריסים. מה? סוגר את התריסים. מה? סוגרים אותו. זאת אומרת שיש אחריות לבית דין למנוע מאדם או לחייב אדם לעשות מה שהוא צריך לעשות באופן פרטי. אנחנו הסברנו את הדבר הזה בהלכות תלמוד תורה בזמנו, כאשר אמרנו שאבא חייב ללמד את הבן שלו תורה. אז מה כל הרעיון של הלימוד הממלכתי, יהושע בן גמא עם הבית ספר וכל זה? מה הדבר הזה? מה עושה הציבור? אומר, אני לא יכול לסמוך עליך, לא על האיכות ולא על הזמן, ולא על האיכות ולא על הכמות, אז מה אני עושה? מלאים את הילד שלך. בדיוק, נכון, הנה חינם. אבל מדוע? זה לא חובה ציבורית, תלמוד תורה היא לא חובה ציבורית, תלמוד תורה זה האבא, האימא של החובה הפרטית. כל הרעיון של כתר תורה זה חובה פרטית. אז מה פתאום הציבור לוקח על עצמו את הדבר הזה? כי חלק מהחובות של הציבור זה אחריות לאדם הפרטי. זה דבר שמאוד חשוב לדעת. כלומר, הציבור, בניגוד לכל תפיסה שלטונית בזמננו, הציבור לא מתערב בדברים שבין אדם לחברו דווקא, או בעניינים שבין אדם למדינה, אלא הציבור מתערב גם בדברים שבין אדם לבין עצמו. יפה. אז עכשיו, אם כן, אין סתירה שאנחנו נאמר שמצוות פרייה ורבייה היא מצווה אישית, כמו מצוות תלמוד תורה, וכמו המצווה ללמד תורה לילדים שלך, אבל עם כל זה, אף על פי שהמצווה היא מצווה אישית, עם כל זה, בית דין כופים אותך. עכשיו, איפה הבלגן? איפה אנחנו נכנסים כרגע למבוכה? המבוכה היא, כאשר יש סכסוך בין הבעל והאישה, גם כן בית דין מתערב. אז מה אנחנו צריכים להפריד? בין הפעילות של בית דין ככופה על המצוות, לבין הפעילות של בית דין, שהוא עכשיו נכנס לסכסוך, דיני ממונות. עכשיו בוא אני אסביר לרגע אחד את הנקודה של בית דין בדיני ממונות, זה דבר מאוד מאוד חשוב. גם דיני ממונות הם באמת לא פונקציה של בית דין ברמת העיקרון. דיני ממונות הם דינים שבין אדם לחברו, אבל כמובן שלפני שבאים לבית דין יש חובה להסתדר לבד. אני לא צריך ללכת לבית דין, אני יכול... אני יודע מה ההלכה, שנינו יודעים מה ההלכה, אנחנו מסתדרים לבד בלי בית דין. הנקודה היא שלכן כל ההלכות שישנן בדיני ממונות, צריך לדעת, לא כולם שייכות לבית דין דווקא. מדוע הלכות טוען ונטען שייכות דווקא לבית דין? מה? כי טוענים אותם לפני בית דין. כי בלי בית דין, אז מה? שיסו, אם אני בטוח ששניהם רוצים את האמת, כל הלכות טוען ונטען לא שייך לך. יופי, אם אנחנו רואים דבר כזה, אז עכשיו בואו נקרא מחדש את ההלכות. נשא אישה, נחזור לשין י' ת'. נשא אישה... אבל רק שאני אבין, הדגש כאן על השימוש בבית דין זה טכנית באמצעותם אפשר להוציא את זה לפועל, או כי יש כאן לא. איזשהו נקודת אל חזור שזה הפך להיות שלהם ולא בידיים שלהם? לא ולא. זה גם וגם ולא ולא. מה אתה אומר? תלוי באיזה בית של בית דין אנחנו מדברים. אז מה ומה וכן וכן, כי מה? בית דין בדיני ממונות, כאשר יש בן אדם לחברו, אז ראובן טוען ששמעון משקר, ושמעון טוען שראובן משקר. או שכל אחד טוען שהצדק הוא אחר,
אז בית דין צריך להכריע. ואז הסמכות של בית דין להכריע היא סמכות ביותו כבית דין, ביותו מישהו שממונה להכריע את ההכרעה הזאת. כן, בהתחלה זה משה רבינו, שהוא ודאי ציבור, שייך לציבור, ואז זה שרי אלפים ושרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות, שפועלים מכוחו של משה רבינו. תפיסת הבית דין בעם ישראל, שכולם פועלים מכוחו של משה רבינו, ובדורות אחר כך כתוב ברמב"ם שסומכים אדם הנשיא, הוא זה שבאשר את הסמיכות של חכמים. אז הדבר הזה הוא בבהותו פונקציה ציבורית. אבל מה קורה אם שני אנשים אומרים, אנחנו לא צריכים בית דין, אנחנו רוצים להסתדר לבד, אנחנו פשוט רוצים לדעת מה ההלכה. אז זה לא בית דין, אז הם יכולים ללמוד הלכה בכל דרך שנראית להם. למשל, הם יכולים ללכת לרב ולשאול אותו מה הוא חושב. אבל אז אין פה, הוא לא פועל כבית דין, אלא הוא אומר להם, תשמעו, אם כל אחד מאמין לשני שמה שהוא אומר זה אמת, אז זאת ההלכה. אז בניגוד לזה, כשהולכים לבית דין, אז זה אומר שזה כבר לא בידיים שלהם? בסופו של דבר הם תמיד יכולים לסגת. אבל הם צריכים לעשות את זה בסופו של דבר. בית דין לא יוצר מציאות של עכשיו הכסף שלו. כן. החידוש בבית דין, אבל אם הם יוצרים מציאות של עכשיו הכסף שלו, איפה היכולת שלהם לסגת? לא, הנקודה, עד שהיה, זאת שאלה מעניינת. בוודאי שבדין יוצרים מציאות שהכסף זה מה שמקובל על דעת, זאת שאלה, הדבר הזה הוא שכל מה ששאלת הם שאלות לגיטימיות בשאלה של בדין. אנחנו עוברים עכשיו למצב של התפקיד של למשל, הבדין. למשל, הנקודה היא מה שדיברנו אתמול בשיעור עם רב מיכי, שטעות של בדין, טעות בשיקול הדעת, אז מה קורה אפילו שהנתבע לא שילם, הוא לא יכול לומר אני לא אשלם, כי עכשיו הדיין מודה שהוא טעה, כי התובע יגיד, הדיין מודה שהוא טעה כי הוא ענב גדול, בעיניי הדיין דן דין מצוין, מה הראיה? שהוא חושב שאני צודק, אז ודאי שהוא דן דין מצוין. אני לא מקבל את הענבה שלו, ומה אני דורש, יש לי פסק דין, זה הכסף שלי. אז מה שאתה אומר זה נקודות נכונות. הנקודה היא רק שההתערבות של בית דין כמשהו שבא מבחוץ ולא מבפנים, כשבית דין הוא חלק מלימוד התורה שלי, אז זה כאילו בית דין בא מבפנים. כשבית דין בא מבחוץ ואומר, אני דיקטטור, אני מכתיב לך מה לעשות, זה בין בית דין שאומר לך את הדברים האישיים שלך, נניח שאתה סבור שמותר. זה הממד הראשון והשלישי. נכון. או הממד השני והשלישי. אוקיי. עכשיו, פה אנחנו יכולים לראות דבר מעניין. עכשיו בואו נקרא שוב פעם את מה שכתוב בעמוד שניות. נשא אישה ושהה עמה 10 שנים ולא ילדה, הרי זה יוציא וייתן כתובה, או יישא אישה הראויה לילד. ואם לא רצה להוציא, כופים אותו ומכים אותו בשוט עד שיוציא. ברור לחלוטין שבאיזה ציר מדובר כאן? מהי ההלכה הזאת? לפי דעתי זה ברור. מה? ציר, כן, אבל הציבורי ביחס לציר האישי או ביחס לסכסוך? בוודאי שאין פה סכסוך. האיש והאישה אינם מסוכסכים, אין פה לא טוען ולא נטען. יש איש שעושה דיילות עם מצוות פריאה ורבייה מוטלת עליו. נכון, יש איש שיש לו בעיה. זה יורד לה, זה לא חשב משפט. זה אבן העזר ולא חשב משפט, כן. הרי זה יוציא וייתן כתובה, מכיוון שהוא צריך. עכשיו השאלה, מדוע הוא צריך לתת כתובה? זאת שאלה שהיא עדיין לא נפטרה. בסדר, אז אומרים לאדם, אתה חייב, האדם מבחינה הלכתית כלפי עצמו אומרת לו הלכה, אתה צריך לגרש את אשתך, אתה חייב לגרש את אשתך. השאלה היא, מדוע אתה חייב לתת כתובה? אז בואו תסתכלו, הוא מביא דבר מאוד יפה, שוב, ביד פשוטה, בעמוד שינקף, תשובת הרי מתלמידי רבנו יוסף אבן מיגש. מי שאין לו בנים מאישה אחרת, שעדיין לא קיים מצוות פריה וריביה, ולא נתברר לנו בו שאינו יורק יחץ, ואינו מודה בזה, אבל מדמה הוא בדעתו שכשאר כל האנשים מיורתו יכול להוליד. הוא מקווה שאם יישא אישה אחרת יהיה לו בנים. בין שהייתה היא תובעת הגירושין, או שהוא רוצה לגרשה מן הדין, הוא מחויב לגרשה ולפרוע כתובתה, שמה לא זכה להיבנות ממנה. אתם רואים מה זה? גם בתלמידי הרב מיגש, אי אפשר להיפטר מהאלמנט הזה. מכיוון שאם אתה
מבטר על שם אז לא זכה להיבנות ממנה, מה הייתה המסקנה? הוא פטור מכתובה. אז זה לא רק הרמב״ם, או לפחות יכול להיות שמה שהרמב״ם כתב בפירוש המשניות, זה מתורתו של הרבי, של אבא שלו, של הרי מיגש. נכון? פעם שבת רצנו שפשוט זה לא עולה כטענה, אם אני זוכר נכון. מה? אם אני זוכר נכון, פעם שבת פשוט רצנו, עד שהאישה לא מעלה את זה, את מה? את יורד כחץ או אינו יורד כחץ, זה פשוט לא עולה לא, כתענה. זה, אבל חוץ מזה, אז בסדר, ואנחנו שאלנו, יורד כחץ לא עולה, והוא חושב שהוא ככל האנשים, אז מה הוא חושב? שאשתו עקרה, אז למה שייתן כתובה? אז שילכו לבדין ויריבו, ממי השם, אבל פה אתה מדבר שלא רבים. נכון? זאת אומרת, הרי מיגש מספר את זה כל כך יפה, הוא חושב שהוא לא עקר, מה הוא חושב? שהיא הכרה, אז למה אותה תת לכתובה? בשביל זה בדין שמסתכל זה מבחוץ, ואומר, אני רואה את זה איפה שאתה לא רואה. לא, זהו זה, אני חושב שהרי מיגש אומר לא כך. הוא מדבר על אדם שהוא הולך לבדין ולא כלום. הוא אדם שהוא... הוא לא מסוגל להעלות בדעתו את הלא זכה. הבדין מסוגל. למה? בגלל שהוא נמצא. למה לא אומרים לא, תשקל את זה בשיקולים שלך. אתה חייב לתת כתובה, מכיוון שאתה צריך להניח, שמה לא זכית להיבנות ממנה. לא, הוא לומד הלכה. המשנה באה לפי דרכנו. אבל אם אתה כבר דן דין לעצמך, אתה דון דין. כן, נכון. אבל רואים שחייבים להכניס את הפקטור הזה, וזה לא כתוב. אז הרמב״ם בספר, אז הרבינוביץ' טוען שזה ודאי מה שהרמב״ם כותב. אבל אני חושב שזה ברור שזה הרמב״ם לא כותב. הוא לא מביא את הרעיון פה שמה לא זכה להיבנות ממנה בכלל. אבל, ואז ישנה השאלה, מדוע הוא צריך לתת כתובה. ואני טוען שהסיבה לזה היא אחרת לגמרי. וכאן יש לנו הבדל, ופה ההבדל החשוב, כדי שנוכל לדעת מה שייך לציר הפרטי ומה שייך לציר המסע והמתן. הציבורי שולט על שניהם, נוכח בשניהם. אבל יש הבדל בין הציר הפרטי לציר המסע והמתן. הדבר הוא כך. בכלל לא זכה להיבנות ממנה, הסברנו בשיעור שעבר, זה משהו מנרמל. אתם זוכרים למה? זאת אומרת, יש, אולי זה הוא ואולי זה היא. אבל אם אני רוצה להכניס את הכל לתוך תמונה אחת ולהיות מסוגל לטפל בה, כי הרי לא יודע, אם זה הוא אין טעם להלכה ואם זה היא אין טעם להלכה. אז מה הדבר שיכול בכל אופן שאפשר לטפל בדבר הזה? לא זכה להיבנות ממנה. כמעט לא זכה להיבנות ממנה שהוא איזה אפשרות רחוקה, מיסטית, היא מכתיבה את ההלכה, כי אם הוא עקר אין מקום להלכה, ואם היא עקרה אין מקום להלכה. אם הוא עקר, אז הוא לא צריך לגרש, אם היא עקרה, היא לא צריכה לקבל כתובה ואסור לה להתחתן. אז כאילו שאותה סיבה שלא זכה להיבנות, פתאום נהיית העיקר. אני חושב שהרמב"ם אומר שזה לא יכול להיות. בוא נניח שהיינו מקבלים בשוליים רעיון כזה שלא זכה להיבנות ממנה, איך פתאום הוא יכול להשתלט על השיח ולהכתיב את כל ההלכה. ברור? אז מה אומר הרמב״ם? דבר אחר לגמרי. הוא אומר כך, האדם בא בעצמו, יושב עם עצמו ולומד. וכמו שכתב הרי מיגש, אומר, לדעתי אני נורמלי בן לגמרי. אשתי לא אמרה לי אף פעם משהו אחר, אשתי אף פעם לא טענה לי שלא יהיו לנו ילדים. אנחנו מקווים ילדים, אנחנו מתפללים, אנחנו הולכים לכל הקברים ולכל הבבות ולכל הדברים, מתפללים על זה כל הזמן, לא אמרה לי אתה השם. אז מה אני מניח? שאני כאחד האדם. אשתי גם נראית כאחת הנשים. אז עכשיו, מה הדבר? אז אני באמת לא יודע. אז עכשיו, באמת הנקודה היא כך. אם אנחנו נדבר, אם האדם יעשה חשבון קר של ניתוח המצב, אז אמרנו, הוא לא יגרש את אשתו, וכיוון שזה רק ספק, כי אולי הוא עקר. על ספק לא צריך לגרש את אשתו. איך אני יודע שעל ספק הוא לא צריך לגרש? אמרנו מקודם. אני אומר, אחרי 10 שנים? כן, כן. למה על ספק? אני חושב שאחרי 10 שנים זה היה קאט-אוף. לא, אולי הוא עקר. אבל אמרנו, אחרי 10 שנים זה קאט-אוף כזה שאחריו... רגע, אני חוזר למה שאמר. שנייה אחת, אז עכשיו ככה. אולי הוא עקר. איך אני יודע שהספק שאולי הוא עקר מספיק כדי לא לגרש, כי מותר לה להתחתן? אז אם כן, זה שהיא ספק עקרה, זאת לא סיבה לגרש את האישה. כי אם יכול להיות שהוא עקר, ויכול להיות שהיא עקרה, לא מגרשים. מדוע מגרשים? מסיבה שונה לחלוטין. והיא הסיבה שאנחנו הסברנו, הסיבה של אומן. מה הרעיון? אדם מנסה למצוא משרה באיזשהו עסק, למד מקצוע, למד, אני יודע מה, הנדסה,
ועשר שנים הוא לא מוצא עבודה, או חמש שנים הוא לא מוצא עבודה, מה הוא יעשה? כשהוא החליט שהוא לא ימצא עבודה, מה הוא עושה? יתחיל מחדש. היה אחד שעשה קריירה להתראיין לזה שלא רוצה להשיג עבודה. כן, אז עכשיו הוא יתחיל מחדש. האם ההתחלה מחדש בכל מקרה היא מוצדקת? האם באמת, מה אתה אומר? הרי אתם זוכרים מי שהציע את הרעיון הזה, פפוס בן יהודה, אמר לרבי עקיבא, תפסיקו ללמוד תורה, כי היא סכנה ללמוד תורה. אז מה אמר לרבי יהודה? משל של השועל והדגים. הדגים היו בים ופחדו מאויב, אז אמר להם, השועל תעלו ליבשה. אז מה אמרו לו הדגים? בים זה מקום חיותנו, אנחנו מתיירים, מקום אחר לא כל שכן. אז אם כן, זה אותו דבר. האדם אומר, בהנדסה שזה המקצוע שלו, אם צריך למצוא עבודה, אז בפילוסופיה שזה לא המקצוע שאני אצליח למצוא עבודה, מה פתאום? אבל זה לא מקצוע, אבל עם אנשים... או, ריקרדו. זה שונה לגמרי. לא, זה לא שונה. זה אותו הרעיון שמבחינה הגיונית, באמת, אין שום ראייה שההחלפה תעזור. אין מסיבה. מה פתאום? לדוגמה, יכול להיות שהעונה שלה מתי שבדיוק בתקופה שהיא כן אפשר להוליד, תשתנה אם זה אישה אחרת, זה יהיה... שוב, אבל אולי כזה לא מגרשים. הראיה שמותר לה להתחתן. זאת אומרת שכל האוליים האלה הם לא כבדי משקל, הם אולי שהם באוויר. אבל על אולי כזה אני לא יכול לחייב אדם לגרש. אבל למה כן? זה הרעיון שאמרנו על הרול רשונליטי. אנשים בדרך כלל כאשר הם עומדים במבוי סתום, מה הם מנסים לעשות? משהו אחר. כן. זה, אני זוכר כשבשנות ה-70 היה ניסוי כזה עם תרנגולת. שמעמידים לה, כמו בבתיים, אתם מכירים את בתיים, את היישוב בתיים? יש לו רק ש"ג עם שער, אבל אין גדר מסביב ליישוב. אז העמידו תרנגולת לפני קיר, ושלושה קירות אין, הפנים שלה אל הקיר. אז מה התרנגולת מנסה לעשות? ללכת אחורה ושוב ללכת קדימה. היא לא מחפשת מסביב, כי יש לה ראש לתרנגולת. אז היא לא יוצאת החוצה ועוקפת את הקיר, אלא היא הולכת אחורה ושוב קדימה. ואז הולכת שוב אחורה ושוב קדימה. אז כל בן אדם הוא תרנגולת כזאת. מה הרעיון? למה התרנגולת יש לה ראש של תרנגולת? כי הורי התרנגולים שרדו ככה. בתור תושב בתאי לשעבר, אני רק להגיד להגנתם, זה שמשתמשים בש"ג בגלל שכל מי שבאזור, כולם יודעים שאם הם ינסו להשתמש בנתיב שהוא לא ש"ג, אז יראו בך מכל... אוקיי, אז עכשיו, למה התרנגולת הולכת אחורה, הולכת קצת באלכסון והולכת קדימה? כי ברוב הפעמים מה זה? זה פותר את הבעיה. יש מכשול, היא הולכת אחורה, לוקחת אלכסון, אז ברוב הפעמים היא עוקפת את המכשול. אז ההתנהגות שלה היא טובה ברוב הפעמים. רק פה זה פסיכולוג שעשה את זה. הוא עשה קיר ישר ארוך ובלי קירות מסביב, זהו, הוא עשה את בתיים. אבל בתיים היא מקום אחד בעולם והוא נקרא כפר המשוגעים. הנקודה היא שהרציונלית היא לא של כל מקרה, כמו שהסברנו, אלא של כלל. אז לכן, כשאתה מתנהג כמו תרנגולת, זה דבר הגיוני. ולכן אתה אומר, לא, האישה לא ילדה 10 שנים, מה אני עושה? מתחיל מחדש. עכשיו שאלה. השאלה היא, כשאתה מחליט שאתה מתחיל מחדש, מי צריך לסבול מההחלטה הזאת? על חשבון מי ההחלטה הזאת? אז קודם כל אתה חייב להתחיל מחדש, מדוע? כי זה שאין לך ילדים צריך להיות לא פחות חשוב מאשר זה שאין לך פרנסה. זה מאוד מאוד, זה בעיה שאין לך ילדים. ואז אתה צריך לומר כמו שריקרדו אמר, וריקרדו יכול לגייס כרגע 300 סיבות, מדוע אולי זה יעזור לך לעשות, כמו שתרנגולת אומרת, אולי אם אני אלך באלכסון, כבר אין שם קיר. אבל ההתנהגות הזאת, אם זה הפרנסה, היית עושה אותה. זה שאין לך ילדים, אתה לא עושה כי אתה אוהב את אשתך. לא. אתה חייב לומר שילדים לא פחות חשוב מאשר פרנסה. לא יכול להיות על חשבונה, ואז אתה צריך לתת את זה. או, לא, לא, אז על חשבונה זה לא יכול להיות, כי זה בציר האישי שלך. כן, אז לכן מה ההלכה? שייתן כתובה. אז הוא לא נותן כתובה בעל שמה לא זכה להיבנות ממנה. אלא מדוע הוא נותן כתובה? בגלל שהוא רוצה לעשות מסיון אחרת. נכון. אז עכשיו, כל דבר שהוא בציר האישי שלו, בעל, שבחליט אני נהייתי צדיק ואני נהייתי מקובל ואני יושב באומן כל השנה. והוא בטוח שזאת ההחלטה הנכונה עבורו לגמרי, ברור שמה?
שהוא יוציא וייתן כתובה, אין שום ספק בעולם. מדוע? לא היה אוהב את זה. לא בגלל שהוא טועה. לא בגלל שמה שאני אומר, שהוא אומר זה לא נכון. אלא מה? אתה יכול לקבל החלטות כאלה על חשבונך, לא על חשבון אשתך. אז לכן, הנקודה... זה בהחלטות שאדם מקבל על עצמו, אבל אם זה החלטה שהוא חייב לקבל. אותו דבר, אותו... אבל הוא חייב לקבל משום הכבוד שהוא כאדם צריך לתת לתורה. זה המשקל. הוא צריך לתת משקל גבוה לפריה וריביה. אז לפי דעתי הרמב״ם... זה לא משקל שהוא צריך, אם זה בית דין כופים אותו. זה לא משנה, אבל בית דין כופים אותו בגללו. אפילו אם בית דין יכפו אותו ללכת לאומן, זה לא משנה. אדם שהממשלה רוצה להרוג אותו, והוא צריך לברוח למדינה אחרת, צריך להוציא ולתת כתובה. ואם הוא רוצה לעלות לארץ ואילו? מה? אם הוא רוצה לעלות לארץ ואילו? זה משהו אחר. אני מוכן לדבר על זה. זה גם הנקודה שגם היא חייבת, גם זה, אתה צודק ב-100% ועל זה יש לי תשובה, אני אגיד לך בקיצור, זה שהוא רוצה לעלות לארץ זה לא החלטה שלו, זה החלטה של המשפחה. זה שיפור של איכות החיים של המשפחה, ולכן גם היא יכולה לחייב אותו, אבל זה נושא אחר. עכשיו, אז מה הכלל? כל דבר שהוא חובה על האדם הפרטי, על פי כללי הרציונליות של אומן, כלומר, מה זה אומר? אם זה היה פרנסה, אז כל כלכלן היה אומר לך מה תעשה, כלכלן שהולך בשלו של אומן, מה הוא היה אומר לך? תתחיל מחדש, תעשה דבר אחר. אז כאשר אתה מקבל את ההחלטה הזאת במצוות, אז אם זה לא סותר את הזוגיות, בסדר גמור, אין בעיה, אז אשתך תלך איתך. אבל מה קורה כשזה צריך לגרש את אשתך? אתה לא יכול לעשות את זה על חשבון אשתך. עכשיו בואו תראו, יש דבר פנטסטי. בהתחלה האישה והוא, זה הכל על הציר האישי. עכשיו כשאומרים לו לגרש את אשתו, אז מה אשתו נהייתה? נפרדה ממנו. אז אומרים, יופי, אתה צדיק גדול ואתה צריך לגרש את אשתך, אבל לא על חשבונה. לפי דעתי זה מה שהרמב״ם מפרש, שמא לא זכה להיבנות ממנה, הוא מצטווה על פריה וריביה והיא לא. כלומר, הרעיון הוא שזאת לא החלטה הדדית שהם צריכים להתגרש כדי לחפש את עושרם במקום אחר ולקבל ילדים, כי אז הוא לא היה צריך לתת כתובה, כאילו זו החלטה משותפת להתגרש, אלא ברור שאצל מי ההחלטה להתגרש מונחת? מי נושא באחריות של ההחלטה להתגרש? למה? כי הוא מחויב. אז זה לא שהוא מחויב מבחינה מיסטית ולכן הוא נענש בזה שהוא לא, שאין לו ילדים, אלא מה הרעיון? הוא מחויב, אז על חשבונו. עד כאן זה ברור? יופי. עכשיו, אם אנחנו עוברים לממד השני, וזה הממד שבין אדם לחברו, אז עכשיו בואו נהפוך את זה לעמוד הבא. מה אני רוצה להגיד בצורה יותר בינה? אולי כותב לך לא יישא אישה ואולי לילד. לא הבנתי. אם הרב אמר רוצה לומר את הדבר הזה, הוא היה יכול להשמיד את החצי השני של המשפט של אוי שא אישה ואוי הלילד. זאת אומרת שכשהוא מכניס את האופציה הזאת שאדם יכול לקחת אישה נוספת, אז הוא בעצם אומר שהאישה... הדגש במשפט הוא עליו, נשא אישה והיא לא ילדה, הרי זו הציבה לי כתובה, הוא יישא אישה והוא הלילד. ברור לו שהבעיה היא אצלה. כמו שזה לא הנושא, הנושא כרגע זה איך הוא מתמודד עם עובדה שאין לו ילדים. זאת אומרת, ברגע שיכול לישא אישה ראוי הלילד, העניין שהוא יגרש את אשתו, לא יגרש את אשתו, לא קשור לשאלה איך הוא מתחיל מההתחלה. זה כן קשור. הוא בחר להתחיל מההתחלה באופן הזה. כי הגמרא אומרת שאי אפשר, הגמרא שואלת את זה. כן, מה שואלת? אז הגמרא אומרת שאי אפשר. שלא, שכן, שאף אחד לא ייתן לו אישה. זאת אומרת, אם הוא יכול לשאת אישה ראויה לילד, אין שום בעיה, בעיה שאף אחד לא ייתן לו. אבל ברגע שיש את האופציה שאישה ראויה לילד, אז הוא בחר לעשות את זה. או שהוא בחר או שהוא נאלץ. כן, אם הרמב"ם היה מוחק, אני לא אומר את זה, אבל אם הרמב"ם היה שם את הנקודה אחרי המילה כתובה, אז היה אומר את זה בצורה הרבה יותר בהירה את ה... כן, אבל זה לא... אבל באמת, על פי ההלכה יש לו את האפשרות. תשמע, זה דומה לכהל הירושלמי, אין לך פרנסה מכהל אחד, אתה הולך גם לכהל אחד, או שאומרים, אתה אף פעם לא עוזב את העבודה, מה אתה עושה? אין לך פרנסה בעבודה הזאת, לוקח עוד עבודה. עכשיו... כל שיעורות אתה רדלה? מה? כל שיעורות אתה רדלה. עכשיו, שהה איש 10 שנים ולא ילדה, והיה הוא יורש שכבת זרע כחץ, חזקת החולי ממנה ותצא שלא בכתובה. מה מדובר פה? על משהו אחר לגמרי. מה מדובר פה?
לא על השיקול המוסרי שאדם יושב בעצמו, אלא מה הבעיה? סכסוך בין איש לבין אישה. פה יש סכסוך, פה יש טוען ונטען. מה הפירוש? מה הנקודה? כשאני מדבר על ה... על ה... על ה... מה? זה לא רק הוא מול הבעיה שלו. בדיוק. שהת 10 שנים ולא ילדה, והיה הוא יורש יכבד זרע כחץ חזקת החולי ממנה, ותצא שלא בכתובה. עכשיו, ולא לא תהיה זו פחותה מאיילונית. אז האמת היא שהחלק הזה אין בו שום חידוש. כי בין אם הוא יורק כחץ, בין אם הוא לא יורק, בין אם לא יודעים, בין אם הוא יושב וחושב ואין לו מושג אם הוא יורק כחץ או לא יורק כחץ, בשני המקרים הוא יוציא וייתן כתובה. אבל איפה? כל ההלכה הזאת נאמרה בשביל הסוף שלה. מה הסוף? ואם אינו יורק כחץ, חזקת החולי ממנו בלבד, וכשיוציא ייתן הכתובה כולה עיקר ותוספת. עכשיו שאלה. האם הוא חייב לגרש במקרה הזה? מה? במישור הפרטי, בכל מקרה הקו, לא יכול להולדת. נו, אז עכשיו מה חושב אדם שלא יכול להוליד? הוא לא יכול. חבל לגרש, זהו. הנה חינמי. אז לכן כתוב, וכשיוציא. מה הפירוש? יכול להיות שאדם חושב, עכשיו אני לא יורק כחץ, אולי אם תהיה לי אישה אחרת, אני כן ילד כחץ, או יראה כחץ. זה סתם רוצה להוציא כי היא נחמדה אליו. מה? אתה חושב שסתם רוצה להוציא כי היא לא נחמדה אליו. לא כתוב פה למה הוא רוצה להוציא. יפה. אבל בוא נהיה נחמדים ונאמר שבכל אופן מדובר בתוך הדיון שלנו. שהוא אומר, אם אני אגרש, אז אולי אני אתרפא. אבל למה שעכשיו ככה אמר, כי הוא לא מאמין לה? מה? מה, הוא מאמין בניסים? מה הנקודה? הנקודה שזה לא חשוב. זה לא חשוב. זאת אומרת, הנקודה היא שכאשר הוא מוציא, כל דבר שבעולם, ריקרדו יוכל להגיד כל מיני דברים נוספים, הנקודה היא שכאשר הוא כאשר הוא שעה 10 שנים ולא ילדה, והוא מחליט לגרש, יכול להיות שהוא מחליט לגרש אפילו מכיוון שהוא חושב שלא יגירו שני, יעזרו לו. למשל, הוא אומר, תשמע, היא מסוגלת ללדת, יכול להיות, אבל קשה לה להתעבר. אם הייתה לי אישה שמתעברת יותר בקלות, אז אולי הייתי יכול להוליד בכל זאת. לא מיני טענות שכאלה. מה? שהוא לא יורק כחץ. אבל הבאנו את זה בתור כלל חתוך. מה? הבאנו את זה בתור כלל סופי, ככה גם הגמרא מביאה, לא בתור. לא. אז זה... זה ערבוב, זה צריך מערבב בין היורק כחץ. זה בדיוק, אתה צודק, אבל זה בדיוק הנקודה שלדעתי לא כך, וכאן ריקרדו צדק. הוא כותב שחזקת החולי ממנו, הפירוש הוא, חזקת החולי ממנה, הכוונה היא, או חזקת החולי ממנו, זה החזקה בסכסוך שביניהם. אבל השאלה באמת, אדם חושב, אני עכשיו אין לי ילדים, השאלה, מה יקרה אם אני אקח אישה אחרת? זאת שאלה שנעלה התשובה. הוא ישאל רופא, מה יקרה אם תהיה לי אישה אחרת? האם יכול להיות שהוא ילדים? אז אפשר לשאול את האישה, תגיד אני רואה קשה, תגיד אין מה כן, לעשות. כן, אז אני לא בטוח שהרמב"ם, הוא לא סריס, רק הוא לא יורק כחץ, אז עכשיו חזקת החולי ממנו, אני מסכים עם מה שריקרדו, זאת חזקה. אז בדין שבין אדם לחברו יש פה הכרעה מוחלטת, אבל אם האדם באופן אישי אומר, תראה, לא הולדתי, אני לא יורק כחץ ואני מאוד רוצה ילדים. אז אני רוצה, כן, בדיוק. אז אני רוצה לשאת אישה אחרת, בבקשה. אבל מה הדין? תשלם. זה בדיוק אותו עיקרון שאמרנו מקודם, כשאתה רוצה להיות צדיק, בוא נניח שבאמת הדבר הזה הוא חיובי, הוא טוב, הוא מראה כמה אתה דואג למצוות וכמה אתה מצטער כי אתה רוצה לקיים פריה וריביה, בסדר, מצוין. אני לא אומר לך אל תעשה את זה ואתה טיפש, מכיוון שבכל אופן אתה רוצה לעשות ניסיון נוסף, אין בעיה, אלא מה? על חשבון מי זה הולך? על חשבונך. אז העקרונות נשארים פה אותו דבר. עכשיו, איפה אני מתחיל בהלכות טוען ונטען? זה הלכת תת. הלכת תת, פה יש לנו הלכות טוען ונטען. הוא אומר, ממנה נמנע הולד, והיא אומרת, ממנו נמנע, כי מפני שאינו יורק כחץ. עכשיו, אחד מהם משקר. אז צריך להחליט מי. היא נאמנת, ויש לו להחרים, זה דבר שהגאונים אמרו, זה כלי. בפני מי שנאמן, אז תמיד יש בעיה. מה אמרו הגאונים? אדם נאמן, הוא ינצל את זה שהוא נאמן בשביל
להוציא כסף, הוא ילמד גמרא, יסתכל לפרויקט השו"ת. כל פעם שכתוב נאמן, הוא יטען את הטענה הזאת. מאיך אני יכול להתגונן מפני זה? אז כתוב שמחרימים אותו. הגאונים אמרו שלא יישבעו, הם ביטלו את מוסד השבועה. מה? מרתיע. מרתיע. כן. זה מרתיע את האנשים מלטעון אותם שם. ואחר כך... הוא מקבל על עצמו בחרם. עכשיו בואו נראה את ההמשך, מה שכתוב בהמשך, ואם אמרה אינני יודעת אם ממנו או ממני, אין לה עיקר כתובה כמו שאמרנו, העמד ממון בחזקת בעליו עד שתטעון בוודאי שאינו יורק החץ. וכאן יש בעיה, פה הבעיה העיקרית. אתם יודעים איפה הבעיה העיקרית? כמו שאמרנו, אין לה עיקר כתובה כמו שאמרנו, אמרנו הפוך. בהתחלה אמרנו, כאשר לא ידוע אם זה ממנו או ממנה, אז מה אנחנו עושים? נותנים כתובה, זה מה שהסברנו. בהתחלה, הלכה הראשונה שלמדנו. אם לא ידוע אם זה ממנו או ממנו, אז מה עושים? מה? נותנים את העיקר, בדיוק. יש לה עיקר כתובה, ומה כתוב פה? שלא נותנים, איך זה יכול להיות? אז אנחנו צריכים, אז אנחנו צריכים להיכנס, ככה רב רבינוביץ' מביא, לתוך בלגן, לתוך בוץ. לומר, יש הבדל בין מקרה שהאיש לא יודע כלום והאישה לא יודעת כלום, לבין אם האיש טוען אני יורק כחץ, והאישה אומרת אני לא יודעת. זאת אומרת, מה שכתוב כאן זה הוא אומר ממנה נמנע הולד, והיא אומרת שהיא לא יודעת. אז בדיוק. נכון. אז היא מרגשת אם היא יורק החץ והוא אינו מרגיש. אז אם הוא אינו מרגיש, זאת אומרת, אין משקל לטענה שלו. אז מה זה עוזר? ואם היא אומרת אני יודעת, אז מה זה משנה? כן, אז מה אתם חושבים? פה זה הבור שפה כבר כמעט אי אפשר להמשיך. פה ממש הרמב"ם ממש באמת באמת מוזר. אז מה שאני מבקש מכם, לעשות שיעורי בית ולהבין לאור מה שדיברנו את הלכת ת, האם יש איזשהו היגיון למה שכתוב בהלכת ת? אנחנו הבנו מה שקורה בציר האישי, הבנו מה שקורה כאשר יש סכסוך, אבל מה שכתוב בהלכת ת הוא מוזר. כאשר אין ידוע אם זה ממנו או ממנה, אז מה אני אומר? הוא לא נותן כתובה. והוא כותב עוד ככה במין התגרות בקורא, כמו שאמרנו. למרות שמה הוא אמר מקודם? הפוך לגמרי. השאלה הגדולה, היא מה ההבדל בין מה שכתוב בסוף הלכה ת' לבין מה שכתוב בהלכה הראשונה, בהלכה ז', בהלכה הראשונה שראינו. כן? כי הלכה לכאורה כשלא ידוע, חזרנו להתחלה. לא ידוע אם זה ממנו או ממנה, חזרנו חזרה לריבוע הראשון, לנקודת המוצא. אבל מה הייתה הלכה בנקודת המוצא ההפוכה? שהוא נותן כתובה. אז מה הולך? ששם הלולת הדיון הזה. מה? הייתה הלכה ירושה, זאת אומרת, 19 שנים, הוא צריך לגרש לתת כתובה. בכלל לא נגענו בדיון שביניהם. כן, אבל מה זה משנה? בסדר, אבל פה יש דיון ולא ידוע. זה משנה, כי אז זה בא מהצד של החיוב שלו האישי. נו. כאן זה, הדיון פה זה לא על החיוב האישי שלו. אתה צריך יותר לחשוב, מיקי. בסדר. אתה אומר דברים מובנים, אבל השאלה היא, אז מה? זאת אומרת, הנקודה היא שיש לה, אז מה יש? זאת אומרת, השאלה היא כאשר אתה אומר שהיא לא יודעת, אז בעצם מדובר פה על סכסוך ביניהם, אבל מה השתנה? לאן נעלם החיוב שלו? כי זה הלכה פה מתחילה בטענות של... אז מה? מה ששמה?
אתה צודק, אבל מדוע שההלכה תשתנה? מדוע שלא נאמר, תשמע, אתה רוצה לגרש, אתה טוען, אתה רוצה לגרש, כי אין לך ילדים. אתה טוען שיש מצוות פריה ורבייה, ולכן אתה רוצה לגרש. אבל שזה יהיה על חשבונך, לא על חשבונה. מה אתה אומר? זה ברור שהיא הכרה? איך זה ברור? מה? אתה צודק, בהבחנה שאמרת אתה צודק, אבל למה שהדין ישתנה? סוף סוף האדם רוצה לקיים מצוות פריה ורבייה. סוף סוף לא ברור שהוא יוכל לקיים, אז הוא רוצה להחמיר, הוא רוצה לנסות, הוא רוצה לייחס משקל כבד לפריה ורבייה. אז שיהיה על חשבונו, לא על חשבונה. לכאורה מה צריך להיות? תמיד זה על חשבונו, אלא אם כן יתברר שיהיה קרה. כך צריך להיות. אז לכן אני אומר, זאת הנקודה שפה אנחנו נתקעים. אבל לא נורא, אני חושב שיש גם בזה הסבר, אבל הייתי רוצה לשמוע מכם את הרעיון. אז אנחנו הצלחנו עד עכשיו, אני חושב, לצאת די בכבוד מן העניין. עכשיו נשאר הלכה ת', אז אני רוצה לשמוע מכם. אתם יכולים לכתוב ליונתן, אתם יכולים לכתוב אליי, אתם יכולים להודיע שאתם רוצים. בכל אופן, בשיעור הבא, איך רואים? דרוש ידרשנו אלוקים מעמך, אני רוצה תשובה מנומקת. מדוע באמת כשהיא לא יודעת, מדוע היא מפסידה את כתובתה? כן. יש שאלה, נניח שאז זוג התחתן, הוא יורק החץ, עברו 10 שנים, התגרשו, יצא בלי כתובה. אז היא התחתנה עם מישהו אחר, והוא הולידה. אז הוא התחתן עם אישה שנייה, אותו דבר, 10 שנים, יורק החץ. הגמרא מדבר, ולא ילדה. ולא ילדה, והיא כן. האם היא יכולה להתפות? אז הגמרא אומרת, זה הגמרא מדברת על זה. אז הגמרא אומרת, אומרים לה שתיקותך יפה מדיבורך. זאת אומרת, הנקודה היא שהיא לא טוב לה לטעון שגירשו אותי שלא כדין, מכיוון שאז יגידו לה שהגט שלך בטעות והילדים שלך ממזירים. ומה... אתה צודק, אז אתה שואל, אז מה זה עוזר? בסדר, אז הגמרא מדברת, מה שאתה מדבר, הגמרא מדברת. הכוונה שלי זה, ומה לגבי, מה לגבי העניין של האיש, נניח עם האישה השלישית, ואז זה אותו דבר, השאלה זה, האישה השנייה היא מקבלת את הכתובה? האישה השנייה כמו האישה הראשונה, אין הבדל ביניהם. לא, שהוא גירש את האישה הראשונה בגלל שהיא לא הולידה, ומיד היא הולידה עם מישהו אחר. תסתכל בגמרא. הגמרא לא מדברת על זה ממש, אבל תסתכל בגמרא. אם היא קיבלה כתובה, אז אין לה מה לטעון, אין בעיה, היא קיבלה את הכתובה שלה. השאלה האם זה מוכיח שהוא עקר. למעשה כן, זה כאילו... נכון, השאלה אם זה מוכיח שהוא עקר או לא, שאלה טובה. ועד מתי? ואם לא בשנייה, אולי בשלישית. נכון, אולי בשלישית, זאת אומרת, לפי זה היה צריך אותה לך, שאדם נסע 3 נשים, ולא הוליד, הוא פטור מלנסות עוד פעם, מדוע? שהוא לא יכול להוליד. האם יש איזו הוכחה שיכול להיות? הדבר הזה לא כתוב בשום מקום. כן, זה... שאלה טובה. תנסה לחשוב מדוע ההלכה הזאת לא כתובה בשום מקום. אוקיי, טוב. טוב. אבל תסתכל בסוגיה, יש פה את הסוגיה ביבמות. כן, אז אני אקח את ה... בסדר, אבל גם תסתכל בפנים, כי אין פה את כל הסוגיה. בסדר.